עושים במלאכה. אני רוצה להודות ספציפית לאיש אחד יקר שלא מזמן עזב אותנו. אני חושב שכמעט כל מי ששומע באופן קבוע את התחנה, או לפחות מכיר את השם שלו, או שמע את השם שלו, קוראים לו תומר אנונילס. בארבע השנים האחרונות, תומר אנונילס היה המנהל הטכני שלנו. כמות הדברים שהוא עשה מאחורי הקלעים היא פשוט פנומנלית. הוא עשה מלהרים שרתי סטרים, דרך טיפול פשוט באמת אין ספור תקלות טכניות שאי אפשר להעלות על הדעת, כשהוא כל פעם מציל את התחנה מחדש. האיש הזה אחראי לזה שבכל פעם שיש ניתוקים באינטרנט, מה שאומר שלא תשמעו שידור, שלא תדעו אפילו שיש ניתוקים באינטרנט. זאת אומרת, אפילו לא יכולתם לדעת כאשר הוא עבר חלק, וזה היה בזכותו. הוא הפיק אין ספור שעות, הוא הגדיר דברים גאוניים לחלוטין על מחשב השידור שלנו, שהוא בעצם המשדר שלנו. ואם הוא לא היה עושה את ההגדרות האלה, פשוט לא היה שידור בכלל. הוא עשה את הכל מאחורי הקלעים, ובמקצועיות עצומה, ובאכפתיות אדירה, הוא איש יקר, ואני רוצה שתעשו בבקשה הכי הרבה רעש בעולם, תומר אנונילס. תודה, תומר. הכל. ועכשיו, הלהקה הבאה היא שגרירת השוגייזינג מספר אחת של ישראל בעולם, ה-DRC של המזרח התיכון. היא הנציגה שלנו באוסטין סייט פסט, שזה מטורף, והיא להקה מישראל שמצליחה בעולם כשהיא שרה בפאקינג עברית.